טעים. לא ידעתי שאת חובבת שום. מאוד, מה זה? אין על שום. אמא שלי אומרת שזה אנטיביוטיקה של הטבע. אין דברים כאלה, אין, אין. כל כאב ראש הייתה שמה לנו. שום, עוד שום, עוד שום. היא אוכלת לי ככה חלק לפה, גם אני. מתה על זה. יודעת שיש כאלה שמפריע להם הריח. ברור. לא מסוגלים להתנשק אחרי שום. אני מת על זה. מקום שני אחרי ספורטאיות, נשים עם ריח של שום. לא, לא נשמע. בחיים לא ראיתי מישהי כל כך מחשמלת. יש לך יציבה של מתאמנת מזרח אירופאית. באלוהים בא לי להעניק לך מדליה זהב.